מה שאנחנו הולכים לראות עכשיו זה שימוש במאפיין של CSS שנקרא Inherit. בואו נראה מה זה אומר. ראשית, בואו ניכנס לאיזשהו אתר מאוד ידוע בעולם בנוגע ל-CSS, והאתר הזה נקרא CSS Zen Garden. האתר הזה מכיל HTML אחד ויחיד, ומעצבים מכל העולם עיצבו אותו בעזרת כל מיני קבצי CSS שונים, ולאחר מכן העלו אותו לאתר. וניתן לראות באתר הזה שיש כל מיני עיצובים שונים לאותו קובץ CSS שניתן להורדה מהלינק הזה לדוגמה. בואו נראה מספר עיצובים. נלך לעיצוב שנקרא Under the Sea. נוכל לראות שזה בעצם אותו דף HTML בדיוק, אבל עיצוב אחר לגמרי. בואו נלך לעיצוב נוסף. אפשר לראות אותו דף HTML עם עיצוב נוסף. אוקיי, בואו נחזור רגע לעיצוב הראשוני. יש כאן בצד לינקים. אנחנו יודעים שלינק כברירת מחדל הוא בצבע כחול. כמובן שיכלו לשנות לו את הצבע בעזרת CSS ולתת לו איזשהו צבע אחר. אבל אנחנו הולכים לראות איך ניתן להשיג את העיצוב הזה שהלינק לא בצבע כחול בעזרת שימוש בתכונה Inherit. אז בואו נבנה לנו איזשהו דף HTML ודף CSS ונראה איך להשתמש בזה. אז נפתח דף HTML חדש. נשמור אותו. ונצרף דף CSS. כך שה-HTML יפנה אליו. בואו נשמור גם את ה-CSS. ונציג את שניהם בוויז'ואל סטודיו אחד ליד השני, על ידי מכה שימני על כותרת הדף, View Vertical Tab Group, New Vertical Tab Group, ושניהם מוצגים אחד ליד השני, כך יותר נוח לעבוד עם זה. אוקיי. אז בואו נניח שיש לי כאן איזושהי פסקה. ובתוך הפסקה יש לי לינק. בואו ניתן לזה מספר עיצובים. נניח שאני רוצה להשיג את העיצוב הזה. אני רוצה את אותו צבע שיש לנו כאן בלינקים האלה. איך אני יודע מה הצבע שיש בלינק? אז קודם כל, הדפדפנים הנפוצים והחדשים מכילים אפשרות לחקור את דף ה-HTML ואת ה-CSS שהם מציגים. באינטרנט אקספלורר ניתן ללכת ל-Tools, ויש לי פה Developer Tool, או לחיצה על F12. ויש לי פה מעין חלונית שמראה לי נתונים לגבי דף ה-HTML הנוכחי. אני יכול ללחוץ על סמן העכבר פה מצד שמאל, ואז לגשת לדף ולבחור את התגית הרצויה. בואו נגיד את התגית הזאת. ברגע שלחצתי עליה, אני רואה מידע רב בנוגע לתגית. פה מצד שמאל אני רואה איך היא בדיוק כתובה מבחינת ה-HTML,
ופה מצד ימין אני רואה כל מיני מאפיינים לגביה, לרבות סטייל. אז בואו נחפש איפה מוגדר color, ונראה כאן את הצבע המדויק של התווית. נעתיק אותו. נחזור לויז'ואל סטודיו, ונגדיר עיצוב עבור פסקאות. פה נשמור, ונראה איך זה נראה בדפדפן. אפשר לסגור כבר את החלון הזה. ואנחנו רואים שבעצם יש לי פה את הפסקה שצבועה בצבע ממש דומה או זהה לצבע שראינו, אבל עדיין הלינק מופיע כברירת מחדל בצבע כחול עם קו מתחתיו. הסיבה היא שהדפדפן נותן איזושהי ברירת מחדל לכל מיני רכיבים, והברירת מחדל עבור לינקים, הצבע הוא כחול, ואוטומטית יש קו תחתון מתחת ללינקים. אוקיי, אז בואו נראה איך אנחנו מטפלים בזה. אז מה שאני רוצה להגיד זה שהצבע של הלינק ייקח את הערך של התגית שמקיפה אותו, כלומר מהפסקה. איך עושים את זה? נחזור ל-CSS ונגדיר עיצוב עבור לינקים. עבור A-Link, כלומר הערך ברירת מחדל של לינק, אנחנו רוצים לתת color inherit. אפשר לראות את זה כערך ראשוני פה בחלון ההצעות. בואו נשמור, נחזור לדפדפן, נרפרש, ואוטומטית הלינק הפך גם כן לצבע הזה. אפשר לראות עדיין שזה לינק מפני שברגע שאני עולה עליו יש לי סימן של יד מבחינת העכבר. איך אני מעלים את הקו התחתון בדיוק כמו שיש לנו באתר CSS Zen Garden? אנחנו רואים שהלינקים כברת מחדל לא מכילים קו תחתון אלא רק שעולים עליהם. בואו נחזור ל-HTML ול-CSS ונגדיר עבור לינק text decoration, גם הוא inherit. text decoration מגדיר לי איפה יש קו מבחינת הטקסט, underline, overline, line through וכולי, קו מתחת, קו מעל, קו באמצע. כאשר אני אומר לו שהוא inherit, זה אומר שהוא יורש את התכונה מהתגית שעוטפת אותו. אם לינק נמצא בתוך פרגרף, אז הוא ייקח את התכונה text decoration בדיוק מהפרגרף שעוטפת אותו. בואו נראה איך זה מסתדר. כרגע כשעשיתי refresh העלמתי את הקו ועדיין זה לינק. עכשיו, בכדי שכאשר אני אעלה עליו אני כן רוצה לראות קו, אני צריך להחזיר אותו במצב ריחוף מעל הלינק. בואו נחזור ל-CSS ונגדיר עוד עיצוב עבור A hover. עבור הריחוף, ה-text decoration אמור להיות underline. בואו נשמור. נחזור לדפדפן. נרפרש. נעלה מעל הלינק ואנחנו רואים שכאשר אני מרחף מעליו הוא חוזר ומראה לי את הקו התחתון. אז בעצם מה שעשינו כאן כרגע זה השתמשנו בתכונה inherit בכדי לקחת תכונה של פסקה שעוטפת לינק ולתת את התכונה הזאת ללינק. במקרה הזה התכונה הייתה color. הלכנו לקולור ואמרנו לקולור שהוא לוקח את התכונה שלו מהתגית שעוטפת. כנ"ל לגבי text decoration.
בואו נראה דוגמה נוספת שמאפשר לבצע inherit. בואו נניח שיש לי פה סדרה של קורסים עבור המכללה. את הסדרה של קורסים אנחנו מסדרים בתוך רשימה לא מסודרת, כלומר unordered list. יש לנו HTML, יש לנו CSS, יש לנו את C-Sharp, ויש לנו את VB.net. עכשיו, בוא נניח שאני רוצה לתת עיצוב עבור ה-unordered list. והעיצוב שאני רוצה לתת זה רוחב 200 פיקסלים, ואני רוצה איזשהו בורדר שעוטף את הכל. הבורדר שאנחנו רוצים, 1 פיקסל, סוליד, גרין. בואו נשמור, נחזור לדפדפן, נרפרש, ויש לנו כרגע איזושהי רשימה לא מסודרת, כלומר אני רואה כאן בולטין, וכל פריט מכיל איזושהי שפת תכנות שניתן ללמוד במכללה, כאשר יש בורדר אחד מסביב לכל הליסט. אבל בואו טיפה נסתכל מה בעצם קרה כאן. אני נתתי הוראה ל-unordered list להכיל בורדר שנראה בצבע ירוק, הוא סוליד, כלומר הוא אחיד, והוא אחד פיקסל. את ההוראה הזאת נתתי ל-unordered list, ולכן אני רואה שה-unordered list קיבלה בעצם את הבורדר הזה. אבל אם נסתכל נראה שהאייטמים בתוך הליסט לא קיבלו את הבורדר. למרות שליסט אייטם זה תגית שנמצאת בתוך ה-unordered list. במקרה של color, color כן הגיע אוטומטי לנתונים שנמצאים בתוך פרגרף. במקרה של unordered list זה לא מגיע אוטומטי. אז איך אנחנו מטפלים בזה? מה שאנחנו צריכים לעשות זה לומר לליסט אייטם לקבל את הבורדר מה-unordered list, אם אנחנו רוצים את התופעה הזאת. בואו נסתכל איך עושים את זה. אני מגדיר תגית list item, ומגדיר לה שהבורדר שלה הוא inherit. בואו נשמור. נחזור לדפדפן, נרפרש, וכעת כל ליסט אייטם גם הוא קיבל את הבורדר אוטומטית מה-unordered list שעוטפת אותו. עכשיו חשוב להבין שכל תכונת CSS היא או אוטומטית inherit או שהיא אוטומטית לא inherit. בורדר לא היה inherit אוטומטית מפני שזה לא הגיוני שאם אני רוצה לעטוף בגבול את כל הרשימה אני גם ארצה לעטוף בגבול את כל הפריטים של הרשימה. לכן אם אני הייתי רוצה את העיצוב הזה, הייתי צריך ללכת בדיוק כמו שעשינו עכשיו, ולומר לליסט אייטם שהוא inherit, כלומר ייקח את הגבול מהתגית שעוטפת אותו. בורדר הוא לא inherit אוטומטית, ולכן הייתי צריך להגיד לו את זה. במקרה של הלינק, ללינק מקודם הייתה תכונה דיפולטית של הדפדפן, ולכן על ידי תכונת inherit אמרתי לו שייקח את הצבע מהתגית שעוטפת אותו, כלומר מהפסקה. צבע היא כן תכונה שהיא inherit, אבל ספציפית עבור לינק אנחנו דרסנו את הדיפולט שהדפדפה נתן. אם לדוגמה הייתי הולך ומגדיר במקום פרגרף body, אז הייתי יכול לראות שנתתי בעצם את הצבע הזה לכל הבאדי. אבל מה זה אומר לבאדי? בגלל שקולור זה תכונה שהיא by default inherit, אז גם הפסקאות שנמצאות בתוך הבאדי
וגם ה-unordered list וה-list item שנמצאים בתוך ה-body, היו מקבלים את...